זוכרים שבוויז'ניץ אתה יכול לעשות הכל. אתה נולד, אתה עובר לחיידר, אז לישיבה קטנה בניין ליד, והישיבה גדולה בניין ליד, אפילו בית כברות יש לך. יש לך מושב זקנים, עולם חתונות. הכל אתה מסודר. מוטי אם לא היה זמר, היה נשאר פה, אבל הוצאנו אותו קצת. איפה הולכים לבית של הרבי משמה? זה ממש זה, ממש זה, זה הנוף ילדות שלי. איפה שגרתי? זה פה. אז פה התחתמתי. פה החופות. פה עושים את כל החופות של וישניץ. זה במקום הזה. והחופה שלי הייתה חופה אחרונה, שהרבי הקודם הוציאו אותו לחופה, הוא היה החולה אז. חופה אחרונה, אמר לי את זה גבר, רבי של קרצה, אמר לי את זה. פה זה היה שהחופה שלי הייתה חופה אחרונה, שהרבי יצא, אז זה... כאילו, זה משהו היסטורי. איך נהיית זמר? אתה יודע, בר מצוות קצת, יש עניין לפני שהחתן אומר את הדרשת בר מצווה, אז זה עולה ילד ועושה, יש גרם חרוזים קבועים, ושרים את זה לפני זה. אז שם זה כבר ההתחלה של ה... למי שיש כישרון, שם הוא מציג את עצמו. עשית את זה? כן, עשיתי בגיל 13, זה היה מקום. הפעם הראשונה ששרתי בשביל כסף. קיבלתי 20 שקל. זאת גרמן, ומשם זה התקדם הלאה. כשחתן מתחתן, אז יש את הקטע של קבלת פנים, שזה קטע מאוד רציני ומאוד מרגש. זה קטע, אצלנו מאוד מאמינים שחתן שמוריד דמעות ביום החופה, זה משהו מאוד מאוד גדול. ואומרים, וכן, וזה מבקש על כל החיים, וכמו שאתה פועל ביום הזה, אז אתה ממש פועל לכל החיים. אם גרמת לחתן לבכות, אז זה ברור, זה הסיפוק הכי גדול. אז זה היה פרויקטים, והיו מביאים אותי לחתנים קשים, אתה יודע, קשוחים כאלה, שצריכים לשבור אותם, אז היו מביאים אותי, כי אני הייתי עושה את זה עם כל הלב. ושם זה כבר היה תחילתו של ההתגלות, אם אפשר לקרוא לזה ככה. התחיל באמת בדינרים של החסידות, ומשם זה צמח, ואחרי שנה זה כבר היה אינפלציה, זה היה ניו יורק פעם בחודש, לונדון פעם בחודש, זה כבר הגיע למימדים שרוב לא דמיין. אני יודע שלא אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל אתה יכול להגיד לאן הוא הגיע? הביקור שיש לו היום זה ממש ממש בטופ. אנחנו מסתובבים בכל העולם, זה כבר לא זמר של ויז'ניץ, ולא של החסידי, בכל המגזרים, ספרדים, כיפות סרוגות, נטעים הכל, ואוהבים אותו מאוד בכל מקום. סוד הקסם בעיקר זה הרגש שהוא מביא, שאני חושב שהוא נקרא אומן הרגש, וזה ככה וככה יאה לו. מוטי. אתה מנסה להגיע גם לעולם, מה שקוראים לו, המילה שאני לא אוהב, החילוני? לא, בהחלט, לגמרי לא. הדבר שאני עושה בעצם זה להיות הקונצנזוס. זה להיות הבן אדם שהוא מקובל על כל שכבות הציבור החרדי, כולל החזקים ביותר. החזקים ביותר, ואני מקפיד על כל הגדרים והסייגים של ההלכה, ואני... גם בשירה שלי, אני מאוד מקפיד לשמור על החסידיות, האותנטיות. זאת אומרת, זה לא שאתה משנה מעצמך בשביל להתקרב. אתה עושה את מה שאתה עושה, ואיפה שאתה נמצא, עם האמונה הכי גדולה שיש, ומשם זה זורח, אם אפשר להגיד, על כל האנשים האחרים. וגם אנשים שאינם דתיים מתחברים לדברים כאלה, ושאינם יהודים מתחברים לדבר הזה. אבל המקום שלי זה פה. זה המקום הכי הכי שמור וסגור שיש. והמוזיקה שלי בעצם שמרנית וחסידית.